היי חברים, אני טוני משיח, ברוכים הבאים לערוץ שלי. אני רוצה ללמד אתכם היום מנה מאוד מאוד טעימה, קלה וגם מרשימה. מתכון של סלמון בקרסט סבי טיבול ושקדים. מתכון שיושבי הבית אצלי אוהבים מאוד, אז אני מכינה אותו די הרבה. אם יש לכם זמן, אתם יכולים להכין יום לפני כן את המרינדה ולהשאיר את הדגים שיספגו יותר טעמים. אם לא, גם שעה תספיק. המנה הזאת היא מנה שמאוד מאוד קלה להכנה. הצלייה שלה היא צלייה מאוד מאוד קצרה, 18 עד 20 דקות. אם התנור שלכם יותר חם משלי, אז אפילו פחות. שימו לב שהדג הזה מתבשל עוד אחרי שאנחנו מוצאים אותו מהתנור, כי הוא מתבשל בחום של עצמו, אז ככה לא לייבש אותו יותר מדי. אנחנו רוצים ככה דג עסיסי. אז זהו חברים, אם עוד לא נרשמתם לערוץ שלי, זה הזמן להירשם. תלחצו על ההרשמה ועל הפעמון, כך תוכלו לקבל את כל מה שאני מעלה ראשונים. מזכירה לכם שהערוץ הוא חינמי, לא עולה כסף. וזהו חברים, מאוד אשמח לשמוע מה אתם חושבים, תכתבו לי בתגובות. בואו נתחיל.
Ich bin zu hoch.